מטפלים. קודם הוא יופנה לטיפול באחת התחנות טיפול או במלון, והמטפל יפנה אותו לפסיכיאטר. אוקיי, ובמקרה חירום, אז להפנות למיון? כן. טיפול חוסן בעצם. תמיד זה נכון. תמיד, תמיד מקרה חירום זה למיון. אנחנו לא מקבלים מקרה חירום של התמוטטויות פסיכיאטריות. זה לא בפילד שלנו בכלל. גם לא של המטפלים. ואם זה מטופלת שכן מקבלת דרכנו טיפול רגשי, אבל היא מוכרת כבר עם עולם פסיכיאטריה, עם בריאות הנפש. אז כנראה שיש לה פסיכיאטר שמלווה אותה גם ככה. לא, אבל אנחנו מנסים להעביר אותה לפסיכיאטר בנתניה, אז האם זה גם אופציה דרך הפסיכיאטר הזה, במקום לחכות את כל התורים של נתניה? כן, כן, אני אומרת שוב פעם, בסופו של דבר, המענה הזה אמור להנגיש פסיכיאטר בצורה יותר מהירה וללא עלות. עכשיו, שוב פעם, אני רוצה רגע להסביר. זה לא שעכשיו הפסיכיאטר שיקבל אותה, הוא יהיה המטפל הקבוע שלה, במקום המטפל הרגשי שיש לה מטעם השבים. אוקיי? הפסיכיאטר יקבל, יעשה איזשהו אבחון, ואם צריך יחזור ויעדכן את המטפל, ואם צריך מרשם לתרופה כזו או אחרת שתהיה בהמלצתו, אז הוא יעביר, ואם המרשם הזה יתיגש לרופא המשפחה, תוכל להתקדם, והוא יקבע איתה בעוד איקס זמן, להיות בקשר ומעקב וכו' וכו'. מה שכנראה יקרה גם לכל אחד, אבל את יודעת, אם יש מישהו שצריך, שהמקרה שלו הוא מאוד קשה, והוא צריך פסיכיאטר ופעם בשבוע וכו', אז אני אגיד את האמת, לא בטוח שאנחנו הכתובת שלו מלכתחילה. בסוף אנחנו מקבלים אנשים שפונים אלינו בנוהל חרדה, הם לא אמורים להיות אנשים שהם עם צרכים של בריאות הנפש הארדקור. זה כנראה שאנחנו מראש לא הכתובת, ואם יש אמור ויש מה שקורה בפועל. אז אם יש מה שקורה בפועל, אז תפקידו של המטפל לתווך את זה למטופל שאיכשהו הגיע אליו דרך החורים של המסננת, שלפעמים הם באמת גדולים מדי. טוב. שאלות על זה? כן. כן, אני רוצה... אני אשמח ל... רגע, שנייה, אני באמצע. שומעים אותי? כן. אוקיי. כאילו, אני חושב על זה שמטופל נמצא עכשיו בטיפול אצל פסיכולוג, והוחלט שעכשיו הוא צריך לראות פסיכיאטר באמצע הטיפול שהוא נמצא. כאילו, הוא לא עובר לטיפול פסיכיאטר בעצם, ההבדל, כמו שאני רואה אותו, תתקני אותי, הוא בעצם יכול להיות שהוא צריך תרופות פסיכיאטריות. נכון. את הטיפול הרגשי הוא עובר, נכון. עם המטפל, נכון. והוא יחזור אליו. את נכון, הביקור אצל הפסיכיאטר... לא מפסיק, נכון, זה לא במקום וזה גם לא בלהפסיק אותו. זה תהליך מלווה שמייעץ בתנועה, מה שנקרא. לא הבנתי את התשובה. שאתה, מה שהבנת זה אתה צודק. הפנייה לפסיכיאטר היא לא בשביל להפסיק את הטיפול עם המטפל הרגשי או במקום. ובעצם המטרה של זה היא שאם יש איזושהי תחושה שנדרש פה איזשהו ליווי של פסיכיאטר, או אולי לבדוק את האופציה של תרופה שיכולה רגע להיות איזשהו משהו תומך, זאת המטרה היא שהפסיכיאטר יעשה את האבחון הזה. וייתן את המרשם כדי כן, שהוא כן, יוכל כן. להתחיל את הטיפול. כן, בדיוק. סליחה ממי שהפרעתי לו מקודם, אני סיימתי. ראליה, שהרעיון הזה של לעצור רגע ולהיכנס לפסיכיאטר לדקה לקבל את הטיפול בזמן ובמקום, יכול לסייע לנו שלא תהיה הידרדרות גדולה יותר. ממש נכון, תודה. אוקיי. אני אשמח לשאול משהו. כן, מי? ליאת, סליחה שאני בלי מצלמה. עידית, בעצם, רק כדי לקבל איזושהי עברה, אם עד היום לא הייתי מפנה אנשים שיש להם עבר עם בריאות הנפש דרך נועל חרדה, היום אני כן יכולה להפנות. לא, אני רוצה לדייק את זה, בסדר? זה, הנקודה היא לא אם יש להם עבר או אין להם עבר. בסדר? אני אגיד, בסופו של דבר,
אנשים שפונים לנוהל חרדה, מבחינת הרעיון המסדר של נוהל חרדה, מגיעים לטיפול ממוקד קצר מועד, 12 מפגשים, ובמקרה הארוך הרחבה ל-24. זה הרעיון. ולכן אנחנו, צריך להבין שאם יש מישהו שמצפה להיכנס לטיפול, כי הוא גם ניתן עכשיו ללא עלות, ולדבר על אירועי עבר, טראומות מהילדות או מאני לא יודעת מה, זה לא, זאת לא המטרה. המטרה של נוהל חרדה היא להתמקד רגע במה שקורה היום, בקושי שקורה היום. עכשיו, ברור שאף אחד מאיתנו לא נמצא היום דף חלק, וכולנו מושפעים גם מהעבר שלנו. אבל עדיין, כשיש מישהו שהוא מטופל בריאות הנפש, בשוטף, הוא מישהו שיש מתמודד עם קשיים וזה, אז הוא לא ירוויח כלום, ואנחנו לא נוכל לעזור לו מ-12 מפגשים שהוא יגיע עכשיו, גם אם הוא לא משלם עליהם כסף. ולכן התפיסה צריכה להיות רגע, גם זה לא כי אנחנו מחפשים להתנער מאנשים, זה כי צריך רגע להבין שלפעמים להתחיל עם מישהו שזקוק למענה ארוך טווח, כי הקשיים שלו הם גדולים פלוס פלוס, והוא יתחיל להיכנס לקשר עם מטפל, ואז מבחינתו עוד לפני שהתחלנו כבר צריך להיפרד, אז גם לא עזרנו לו באמת. והניסיון שלנו, אני אומרת, אנחנו היום, אני אומרת בכנות, אנחנו לא באיזה הצלחה 100 בדבר הזה, כמו שאמרתי, לפעמים האחורים במסננת שלנו היום הם די גדולים, כי זה לא פשוט להבין כל אחד דרך הטופס של הפנייה, מה הוא אומר, מה הוא לא אומר, ואני מאוד מאוד מקווה שהתהליך הזה הולך להשתדרג בקרוב, כי אנחנו בעצם הולכים לבקש ממטופלים, למלא, להשקיע קצת יותר בזמן הפנייה, ולמלא שאלונים שמאוד מאוד יעזרו לנו במיון ובסינון הזה. אבל לכם, אני אומרת שתחזיקו בראש, וגם לכם זו משימה קשה, אני לא מתיימרת לחשוב שזה קל, להחליט עבור אחרים, אבל כשהמידע הוא לא תמיד מלא. פשוט תחזיקו בראש שלשלוח מישהו שהוא מתמודד נפש. את באמת מיוחד. ל-12 מפגשים זה לא עוזר לו ולא מאפשר לנו כך לעזור. אז זה הרעיון. אבל לא כל אחד שזקוק לפסיכיאטר זה בהכרח לא מתאים לו. כאילו זה הצד השני של המטבע. אם מישהו למשל, אני אתן דוגמה, לפעמים דוגמאות עוזרות. אם למשל מישהו נמצא היום לאור הפינוי, ולא יודעת, אירוע כזה או אחר בהתקפי חרדה קשים, והוא נמצא באיזה טיפול, ובכל זאת יש משהו בדבר הזה שמאוד מאוד מתקשה לתפקד, אז יכול להיות שבשיחה עם פסיכיאטר יוחלט שלאיזושהי תקופה קצרה הוא מקבל איזשהו סיוע תרופתי כדי טיפה להרגיע. זה לא הופך אותו ללא מתאים לנוהל חרדה. אני מקווה שזו דוגמה שעוזרת להמחשה. לעומת, רגע, אולי, סליחה, לעומת מישהו שהוא לצורך העניין מאובחן עם סכיזופרניה. בסדר? אני נותן את הקצה השני. אז אוקיי, כן, רק נהיה בבקשה. שני דברים, האחד זה אם אנחנו אלו שמציעים את זה, בעצם או שהמטפל זה הכובע שלו להציע את זה? המטפל זה הכובע שלו להציע את זה. אוקיי, אז אותנו פשוט מיידים על זה. כדאי שתדעו, כי אם מישהו יפנה לכם, אז תבינו רגע את המערכת הארגונית. אוקיי, ודבר שני, פשוט אין לי ערוץ ישיר אלייך, אז נמלא את זה פה למרות שזה לא כל כך קשור, אז מישהי שהיא כלבנית טיפולית והפניתי אליי. תמיר, פגשת אותי לפני כמה ימים במפגש הארגוני ושאלת אותי על זה, ואמרתי לך שמי שצריכה להיות עם תואר שני טיפולי כדי שתוכל לבדוק את זה. נכון, יש לה אבל. אז יופי, אז תשלח לי למייל קורות חיים. אז היא שלחה כבר, וביקשתי גם מעדי וגם מעוד מישהי שישלחו לך הודעות על זה. אז סגור, אני אגיע לכולם יום אחד. באמת, אני כאילו, פשוט לא את הכל אני מצליחה להגיע בקצב שזה מגיע אליי. בסדר גמור, תודה.
אני רוצה רגע לשאול בשם כמה ששאלו אותי לגבי הקו החם וכמה הוא זמין לאנשים שנמצאים בחול, אנשים מהצפון, שנמצאים במצוקה מאוד גדולה ונמצאים בחול. אז זאת שאלה שנשאלה אצל כמה, ואני רוצה שתתייחסי לזה. אז טוב שאת שואלת. שמקבלו סיוע דרך הקו החם. כן, כן, כן. אז טוב שאת שואלת. ואני אגיד ככה, הבעייתיות שלנו עד עכשיו לענות לזה, או העובדה שאני השארתי חלק לא מבוטל ממכם או מהמטופלים, או לא משנה מה, בלי תשובה, זה כי אני כרגע ממתינה לתשובה מחברת הביטוח. כי מה שמסתבר זה שיש פה איזה אישו של, זה לא איזה עניין עקרוני, יש פה פשוט איזה אישו ביטוחי, שאנחנו צריכים רגע לבדוק ולוודא. ואני מקווה שבין מחר למחרתיים יהיו לי תשובות ברורות, אנחנו מיד נעדכן. אני יודעת שהצורך הוא גדול, ואני אגיד יותר מזה, בלי קשר למטפלים מחול, אבל זה נכון גם אליהם, אנחנו, יש אנשים שפונים למוקד, כאילו אני אנסה רגע להסביר שנייה את ההבדל בין מוקד למי שרוצה טיפול מרחוק. יש אנשים שפונים שהמוקד קיים עבורם בשביל שכשהם צריכים עכשיו עזרה והם רוצים שעכשיו הם ירימו את הטלפון ומישהו יענה להם ויוכל עכשיו לעזור להם, זה מוקד. מה שעשו במשאבים זה חיברו את הטוב עם המועיל ואמרו אם מישהו מתקשר למוקד והוא, בין אם הוא התכוון ובין אם לא, או תוך כדי תנועה מבין שהוא רוצה טיפול, אז נוכל לאפשר לו את זה, כי עונים שם מטפלים מקצועיים מהרגע הראשון, ומי שירצה להמשיך, יוכל להמשיך, והוא יתאם עם אותו מטפל שענה לו גם לשיחה השנייה, שלישית וגם 12. ואתם מבינים כאילו מה שקורה זה שלפעמים אנשים פונים, וכל מה שמעניין אותם זה לדבר עכשיו את החצי שעה, והם לא מתכוונים, הם מראש לא פונים כי הם רוצים טיפול. ויש אנשים שפונים והם מבינים תוך כדי תנועה שהם רוצים טיפול. אבל יש גם אנשים שמראש יודעים להגיד שהם רוצים טיפול מרחוק, שהם רוצים טיפול מרחוק כי הם בחול, או שהם רוצים טיפול מרחוק כי לא מתאים להם להגיע ולא משנה מה. אז אנחנו מעכשיו נייצר גם איזושהי פלטפורמה שמראש תאפשר לאנשים האלה לפנות ולהיות משוייכים מלכתחילה, לא דרך המוקד, מלכתחילה מופנים למטפל שייצור איתם קשר ויקבע איתם את המפגש הראשון בזום במקום בקליניקה. זה ייקח לי עוד איזה כמה ימים רגע להתארגן על הדבר הזה, אבל אני מכינה אתכם שבעצם כרגע כל עוד לא הודעתי אחרת, המשיכו להפנות למוקד, זה בסדר. אבל כאילו אני הולכת להפריד בין הדברים, שבעצם אנשים שיודעים מראש שהם רוצים טיפול, אנחנו נעשה להם איזשהו דרך יותר מהירה, נוחה, גם להם וגם למטפלים. וגם אלה יהיו, זה יהיה גם נכון לאלה מחול, בהנחה ובתקווה שאני אוכל גם לעזור להם. כלומר, יהיה לי איזשהו קישור, אני רק אחדד את זה, יהיה לי איזשהו קישור לפנייה לטיפול מרחוק. ואז אנחנו נוכל לקבל את הפונים האלה ולשייך אותם למטפלים. בדיוק כמו שאנחנו עושים היום פרונטלית, למטפלים שמגיעים לטיפול פרונטלי, כך גם לאלה מרחוק. זה יהיה בזום או בטלפון? בעיקרון זום, אלא אם כן, יש איזו העדפה לטלפון. או הפוך, כאילו זה גמיש, זה לשיקולו של המטפל והמטופל. יש לי עוד שאלה בקשר למה שאמרת מקודם, לאותם מטופלים שהם לא נכנסים תחת נועל חרדה, וזה פחות מתאים להם. יש לנו אפשרות אחרת להפנות אותם לטיפול, לסייע להם? כן. קיבלתם את החוברת שהכנו? אם יש פה שתיקה, אז אולי זה לא הגיע אליך. אני קיבלתי מגורם שלישי, דרך הרווחה של המועצה, לא קיבלתי, אבל הפצתי. לא, לא, אני חושבת שלא. יש לכם קבוצה? כאילו, אני מכירה, אפשר דרך קופות החולים וזה וזה, אבל... רגע, שנייה, אני כבר עונה לך. יש לכם קבוצה? כבר
כן, קבוצת וואטסאפ. כן, אז, יש שם. חווה, אני אשלח לך, אבל אני אגיד רגע בדיוק, מה עשינו. תשלחי אליי ואני אעביר. כן. אז תקשיבו רגע. שנייה, בואו נהיה יעילים ונעשה את זה בדקה הזאת. אני ממשיכה לשאול תוך כדי שיש מקומות שמתלוננים על זמן המתנה ארוך של חודש עד שמקבלים מענים מהשלוחות. כן, הם צודקים. תלונה מוצדקת, רגע. הנה חווה זה אצלך במייל. אז שנייה, אני אגיד, אני רוצה רגע להגיד... או שפנו למטופלת ואמרו לה שבועיים לפני כן, רגע, כן, יש טיפול בשבילך, ואז שבועיים פתאום לא יוצרים את הקשר, כל מיני נפילות בין הכיסאות כאלה. כן, אוקיי, אז רגע, כבר אני אענה על זה. שנייה לפני אני אחזור לשאלה של... אילה. אילה. כן. אז מה שעשינו זה... אספנו מהיקב ומן הגורן כל מיני מענים ציבוריים כאלה ואחרים שאנשים יכולים לפנות אליהם או לקבל טיפול שהוא לא דרכנו. בהנחה שאו שהם לא מתאימים לנוהל חרדה, או שהם סיימו את ה-12 מפגשים ורוצים להמשיך. אז עשינו מין חוברת דיגיטלית כזאת, והעברתי לחווה, היא תעביר לכולכם, מוזמנים להעביר אותה למי שאתם רוצים. ניסינו לחלק את זה גם לפי נושאים, ואני מדגישה, זה לא בשביל לנער מעצמנו, אלא כי אם, כמו שאמרתי, או מישהו לא מתאים, או סיים ומחפש את ההמשך, אז אולי דרך שמה הוא יוכל למצוא עוד אלטרנטיבות. כמובן שתמיד ולעולם נשארת האופציה לחפש מטפלים פרטיים, אבל את זה לא הכנסנו בחוברת, כי זה ברור, כן? אני דווקא מחפשת לתת לאנשים את ההזדמנויות להמשיך במרחב הציבורי. והחוברת הזאת תתעדכן, אנחנו, בגלל זה עשינו אותה דיגיטלית, כל פעם שיהיה לנו איזה עדכון מסוים, אנחנו ככה נחדד. טוב, אז עכשיו אני אענה לשאלות של התור והנפלים בין הכיסאות וכו'. אז לגבי התור, כן, אני יודעת, לצערי הרב, יש מחוזות בארץ שאנחנו במצב טוב, בפער בין הפנייה למענה, ויש מקומות פחות. הקושי הגדול ביותר שלנו היום קיים בראש פינה. לא יודעת ממכם מגיעים אליו פניות מהסוג הזה, אבל זה לב ליבה של הבעיה בימים אלה מבחינת הכמויות. אני ממש מקווה שנצליח למצוא עוד מרחבים ועוד קליניקות פרטיות ועוד כל מיני כאלה כדי לשחרר שם את הפקק. ומקומות אחרים, או שוב פעם, גם זה לא שהמקומות האחרים הם כולם פנויים, אבל הם אולי במצבים קצת פחות מאתגרים. ועדיין, מה שאני מציעה זה ככה, כל דבר שאתם שומעים ממישהו שנשמע כמו אולי משהו שנפל בין הכיסאות, כמו אמרו לי ולא התקשרו, לא יודעת, אז תפנו ונבדוק את זה. אתם יכולים... אני מציעה כדי שלא את תהיה מוצפת, שיפנו אליי ואני אעביר את זה. אוקיי. בגדול, אני כאילו אגיד, זה המציאות היום, יש סיכוי שהם מחכים. פשוט מחכים, כי זה המצב. אבל אפשר לעשות את הבדיקה הזאת, כי במציאות של היום, יכול להיות שקרתה תקלה כזו או אחרת, וזה בסדר לבדוק את זה. אני יכול לתת פידבק קטן? בטח. הפניתי לכם שתי מטופלות, מטופלת אחת מנוף הגליל, קיבלה שירות אחרי המתנה של שבועיים, מטופלת שנייה, מכיוון שהיא מתקשה לצאת מהמלון, והמטפלת סרבה לעשות טיפול במלון, אז היא לא מקבלת טיפול. אוקיי.
והאופציה שלה לטיפול, והאפשרות לקבל טיפול מרחוק מבחינת המטופלת הוא אופציה? אני חושב שהיא לא כאילו דיגיטלית עד כדי כך. אני לא חושב שהיא תרצה לעשות מרחוק. ובמלון יש חדר שמוקצה לטיפול? לא, ניסינו למצוא כאילו במלון, הנהלת המלון לא מוכנה לאפשר חדר באופן קבוע. כן, אז מה היית מציע? היו מרחבים אחרים שאפשר היה לפעול בהם במלון. כן. זה יצריך איזושהי גמישות. של מי? של המטפלת, אני מניח, כי היא רצתה חדר קלאסי, וחדר קלאסי אין, אז היה צריך איכשהו, כאילו, אני לא בא ואני אומר, כאילו, אני רק נותן לך פידבק. לא, אני הזה. שמחה כן. לפידבק, אני מנסה פשוט להבין, כי אם יש לנו, אתה יודע, אני גם לא, קודם כל אין לי בעיה לבדוק, בדרך כלל יש לנו יותר ממטפלת אחת שיכולה להגיע למלון מסוים. אז אולי מטפלת אחת, אם אתה מציין שהיא הייתה פחות גמישה לחדר ספציפי. אני לא יודעת אם מי החדר, אם זה חדר שאנחנו מאשרים בו. זה גם סטנדרטים שאנחנו מגדירים אותם, ותאמין לי שאנחנו לא מפונקים. כלומר, אספר לך על דברים שקרו פה, גם חווה יכולה לספר באופן אישי, אבל אני אגיד למשל על מה אנחנו לא מבטרים. אנחנו לא מבטרים על זה שאם הגדרנו חדר מסוים, אז אנחנו נדע שהוא פעם בשבוע מוקצה לנו, ולא שבוע כן, שבוע לא, ושבוע שלישי אולי. זה לא אגון מול המטופלים שלנו. אני מבין שזה הצד שלכם, כאילו למה שהמלון ישריין חדר באופן קבוע, שזה מוריד מבחינת מצבת החדרים שלו, שהוא יכול להרוויח עליהם כסף. אבל ברמת העובדה זה מה שקורה, שיש מלונות ולא מעט שעושים את זה. שעושים את זה. או כי הם נחמדים, או כי יש איזשהו תורם, או כי מגיעים איתם להבנות ומתאמים את זה מראש. אני פשוט, אם אין לי את האפשרות לנעוץ את הדבר הזה ובהסכמה להגדיר את זה, אז אני לא מוכנה לצאת לדרך שם, כי זה פשוט לא אגון מול המטופל. עוד פעם, אני לא באתי ממקום של מי לא בסדר. אני לא, כאילו... לא, אני 100%, אבל אני גם לא מרגישה, אני גם לא מרגישה ככה, אני רק אומרת שהייתי שמחה לעזור למטופלת הזאת, אם הייתי מבינה, ואין לי בעיה שאחר כך באופן פרטי תהיה איתי בקשר וננסה להבין אם יש איך לעזור לה. סבבה, אוקיי, תודה. אני אבדוק איתה שוב, אם היא מוכנה עוד פעם לנסות להתניע את העניין הזה, משום שהיא... היא פשוט ירדה מזה, שיתפה אותי בפרטים שאני שיתפתי אותך, ואז לאחר מכן היא אמרה, זה לא מסתייע, וכאילו הטיפול נעצר בשלב זה, כאילו אני יכול לבדוק איתה מחדש, אם היא מעוניינת לנסות להתניע שוב את העניין הזה. אז תבדוק, אני אגיד אולי משהו כללי, לא רק לך לכולם, שיש בסיטואציות מהסוג הזה, יש הרבה אנשים, אני מכירה את זה מניסיון, שהם פוסלים את האופציה של טיפול מרחוק, כי זה מרגיש מוזר, כי זה לא הדרך הקלאסית, אנשים פעם הכירו משהו אחר וקשה להם לדמיין את זה, ולכאלה הייתי ממליצה להגיד להם בואו תנסו פעם אחת ותראו איך זה עובד לכם, כי לפעמים זה ממש עובד, לא תמיד, אבל בדיוק כמו טיפול פרונטלי. אז כלומר, יש אנשים שדווקא המרחב הזה של הזום, הם מוצאים אותו בדיעבד כמו משהו שהם אומרים, איזה מזל, כמעט ויתרתי וזה עובד לי מדהים וזה עוזר לי, וכאילו אני פשוט אומרת, תנסו, מקסימום תצליחו. אני יכולה גם לשאול שאלה? כן, בטח. יש לי, בעבר הייתה אפשרות שהמטפלים הקבוצתיים יעשו טיפולים פרטניים באחד הסבבים הראשונים. עכשיו נגיד, אני אתן דוגמה רגע דרך דוגמה את השאלה. יש לי קבוצת ילדים באחד המלונות, ונוצר קשר טוב עם המנחה, עם ילד שצריך טיפול. ועם ילדים, את יודעת, זה הרבה פעמים פרסונלי. אבל בעצם יש איזה, עכשיו זה לא עובד ביחד כבר, והשאלה אם כן אפשר לייצר איזושהי גמישות, לאור זה שיש מילים מרוכבויות, כמו שכולנו יודעים, שנגיד אם במצב כזה, אם המטפל מגיע
והוא מגיע לקבוצה, והוא יכול להישאר אחר כך לטפל בילד, כי כבר נוצר ביניהם חיבור דרך הקבוצה ודרך הכלי, במקרה זה מוזיקה, וזה יכול להיות כל כלי, האם אפשר לאפשר את זה? כי גם ככה לא קל להגיע לחלק מהילדים והנוער, וזה מאפשר, וזה בסוף מטפלים שעברו את משאבים, אמנם כקבוצתיים ולא כפרטניים, אבל לו כן קצת להיות יצירתיים בין המחלקות. אז אני אענה לך, בסדר? אני אענה לך ואני גם אגיד שאני לא יודעת למה, אבל סליחה שנייה, אני מקווה שלא הולך להתנתק לי המחשב, כי הוא לא נטען. שנייה. נראה שזה כן קרה, אולי זה דומה קצת לשאלה שלי, עם הבחורה שהיא כלבנית טיפולית, שגם הייתה מנחה קבוצות אצלנו בחוסן, ואני רוצה להביא אותה כפרטנים, נכון, השאלה שלך. יש לי גם שאלה, אפשר לשאול או שכאילו אנחנו מחכים למשהו? לדעתי, עידית ירדה רגע, בואי נראה, אני לא רואה אותה. הנה, היא חוזרת אליי, היא כותבת לי. אז חכי עם השאלה דקה. התנתק לה המחשב, היא באה. חווה, אולי בינתיים קצת כזה לשפוך לנו אור על הסיפור הזה, כי בעצם בין היחידות קוראים לזה במשאבים, יחידות שונות, יחידה קלינית, יחידת חוסן, זה השם. אז השאלה, אם אפשר בין היחידות, לפעמים, אפילו האמת שזה באותה יחידה נדמה לי, אבל לייצר איזושהי זרימה או גמישות. עד כמה שאני מבינה, אין גמישות, אבל תכף עידית תענה. הנה, חזר. לפעמים זה פרטני זה, לפעמים זה חוסן, לא יודעת, סתם אני... בואי, אני עונה, בסדר? אני שמעתי את הכל, הקשבתי קשב רב, הנה, חזרתי, התנתק לי המחשב. אוקיי, אז אני אסביר. נכון, בתחילת הדרך היה את הדבר הזה, וזה יכול היה גם להיראות כמו איזה משהו במיש, אבל אנחנו בדיעבד, ואחרי שבדקנו את זה היטב, הבנו שזה לא רעיון טוב, למרות ש... זה עשוי היה לראות כרעיון מעולה, אבל בדיעבד זה לא היה רעיון טוב. א', כי לא כל המטפלים שמטפלים קבוצתית, הם מטפלים שיש להם את מה שדרוש להיות מטפל פרטני, בהתאם לסטנדרטים שאנחנו הגדרנו. זה מיון אחר, זה הגדרה של תנאים אחרים, זה לא תמיד תואם, ההדרכה שלהם היא אחרת, זה פשוט משהו אחר. זה דבר ראשון. דבר שני, לא תמיד מתאפשר את ההמשכיות הזאת ל-12 מפגשים. ומה שזה יצר, זה הרבה פעמים איזשהו בלגן ואכזבה, כי בעצם נפגשו ל-4 מפגשים, אבל אז פתאום הייתה איזו הבנה שבעצם זה לא מספיק 4, ואז מה עשינו בזה? עכשיו נעביר אותם למטפל אחר, ומה שנקרא נוצר איזשהו... יותר, באת מה שנקרא, באת מברך, יצאת מקלל. אז זה לא תמיד היה ככה, אבל זה קרה במספיק מקרים בשביל שנחליט שאנחנו עוצרים את זה. לעומת זה, אם יש מטפלים בקבוצות שרוצים להיות גם מטפלים פרטניים, הם מוזמנים כמובן לפנות אליי. ואז אנחנו נגדיר להם את המקומות, את הימים, את השעות, את מה שלא יהיה. ואם יש מישהו שהם נפגשו איתו בקבוצה והם רוצים להציע לו את הקבוצה, אנחנו חושבים שזה מתאים להיות מטפל פרטני, והוא יכול לפנות, ואם נצליח לעשות את החיבור, נעשה אותו. פונים אלייך או שזה דרך המתאמת? פונים אליי למה? כדי שמישהו שהוא מטפל קבוצתי רוצה להיות גם פרטני. אז יש לנו קול קורא למטפלים, יש לך אותו חווה? כן.
אז כל מי שרוצה, חווה תעביר לכם אותו עוד הפעם, כל מי שרוצה להיות מטפל פרטני, אז הוא יכול למלא את הפרטים שלו בקישור הזה, ואז זה מגיע לאיזה מין קובץ, ואנחנו מבינים איפה הוא, ואיפה הוא יכול ומה הוא יכול, ונשמח מאוד. אני אשמח לשתף משהו. אני כזה קצת נכנסתי מאוחר, אז אני לא יודעת אם זה דובר או לא דובר. אני אשתף בעיקר בחוויה שלי מול המטפלים הקבוצתיים, שהרבה מגיעים מרקע של פסיכודרמה ותרפיה בתנועה, והידע, כאילו, הם לא באים כעובדים סוציאליים. וכאילו, הם המון רגילים לעבוד בסיטואציה של קליניקה פרטית, של משהו מאוד מאוד סטרילי. והחוויה שלי, כמי שמרכזת ועושה את התיאומים, שלפעמים למטפלת יש חוסר התאמה בין המציאות של מה שקורה בפועל, לבין הרגלי עבודה, צורת עבודה, חזון עבודה, שהם לא תורמים את השטח. אנחנו כרגע בחוויה שהיא קיצונית גם ככה. אין לנו את התנאים, לא בהכרח תמיד יש את התנאים הסטריליים, אם זה החדר הנכון, או המפגש הנכון, או האוכלוסייה הנכונה. וכאילו אני מגשה שלא פעם ולא פעמיים קרה לי עם כמה וכמה מטפלות, שכאילו הן מכבידות אליי יותר מאשר עוזרות לי. את מדברת על, נועה, את מדברת על מטפלים קבוצתיים, אני מניחה, נכון? כן, כן, לא הפרטניים. אז רגע, אז עידית היא לא הכתובת לזה. כן, בוא נעשה רגע הפרדה, בסדר? זהו, כי דיברתי עם זה גם עם אופר. אופר גם כאילו מודעת לזה, והיא גם יודעת... בסדר, אז את זה צריך להעביר אליי. אוקיי, אז... פשוט אין בעיה, תכף תדברו על זה, אני רק רוצה לדעת אם אני יכולה עוד לעזור או לענות לשאלות שלכם בהקשרים של הטיפולים הפרטניים. אני אשמח לשאול. רגע, אני עדיין, יש לי עוד משהו אחד שרציתי לשתף, שכזה בשבוע... זה מלחמה, חזרתי. שבשבועות האחרונות אני כאילו מטפלת במקרה אקוטי ובהתייעצות עם חווה כמה וכמה פעמים, כאילו שאין למשאבים... את המענה, ואז זה כאילו תמיד משאיר אותי בין חוויה של בין הכיסאות, בין הרצון לתת למענה לבין זה שאין יכולת. וזה ברור שזה פסיכיאטריה, וזה ברור שזה צריך להיות דרך קופת חולים, במיוחד שזה מקרים מורכבים עם הפרעות קודמות או לא הפרעות קודמות. אז כאילו אני אשמח קצת לעזרה יותר מקצועית, איך יותר לתווך את זה נכון. זה בעיקר לא שלנו, אנחנו לא יכולים לטפל במקרה הקצה, אני חוזרת ואומרת את זה פה לכולם, כי אני מרגישה שלכולם, בוא נגיד בשבועות האלה, יש יותר מקרי קצה, וזה מובן לאורך התקופה הזאת, ועם כל מה שקורה, ואין לנו את היכולת לטפל בזה, אסור לנו ליפול לבור הזה, אנחנו יכולים לעזור ולהפנות, זה רווחות, זה לדווח, כדי שאנחנו נדווח הלאה למנהלי הרווחה הארציים, אנחנו לא יכולים לטפל. השאלה אם אפשר להוציא איזשהו מסמך או פלייר או משהו שמגדיר מה אנחנו כן. מעבר לפלייר הזה שכתוב לנו שאנחנו נועל חרדה. כאילו משהו שקצת מרחיב את הדבר ו... ושאפשר כזה לכל הגורמים שאנחנו עובדים איתם, תשמעו, זה הנועל בפרטי. אז כאילו, כי זה כל הזמן תחושה של לא, אבל הם הולכים לפיקוח, ואז הפיקוח אומר לא, הם משאבים חייבים לתת מענה, וזה כאילו, כאילו אותה, כל אחד מעביר את הגחל, אף אחד לא רוצה להחזיק. מה זה פיקוח? הרווחה, נגיד המקרה שהיה לי בשבועות האחרונות, רווחת עמק הירדן, פנתה לפיקוח של משרד הרווחה, לטפל בסיפור הזה, ואז הוא הוציא הוראה שמשאבים חייבים לטפל בזה. ואז אני פניתי לחווה, ואנחנו בהתכתבויות על זה כבר כמה זמן, ובסופו של דבר אנחנו לא באמת יכולים לתת מענה. אז כאילו אני מרגישה שאני צריכה איזשהו גב, שהוא יותר מסמך, אסמכתא שאומר, תשמעו, זה מה אנחנו. אז אני אגיד, נועה, אני מאוד מבינה אותך, אני גם מאוד מבינה את האתגר בלעמוד בסיטואציות האלה, את נכנסת קודם, נכנסת כנראה באיחור, אבל אחר כך חווה תעביר לכם עוד איזשהו משהו שהכנו שעשוי לסייע ולהנגיש עוד מקורות שאולי יוכלו לעזור כמקומות נוספים ציבוריים שהם
העברתי את זה, זה נמצא בקבוצות. אבל אני אגיד משהו עקרוני, הלוואי שהחיים היו עד כדי כך שחור ולבן, ואפשר היה להוציא פלייר מאוד מאוד ברור, זה כן ולא, וזה לא. זה בהחלט מאתגר את כולנו, וברור לי שגם אתכם. אני ניסיתי קודם להגיד מה תנסו להחזיק בראש אתם, למה כן אפשר להגיד שהוא תואם נועל חרדה ומה לא, גם בחשיבה על המטופל, כן? לא כדי, שוב פעם אמרתי, לא כדי לזרוק אנשים, אלא כי באמת אין תכלית בלקחת מישהו שהוא עם בריאות הנפש הרדקור, ולהביא אותו ל-12 מפגשים. אין תועלת, לא לו, ולא למטפל, שרק יתחיל את הדבר וזה ירגיש כאילו לא עשו כלום וביי. סיטואציות של טיפולים מורכבים, או אנשים עם מורכבות נפשית גדולה, זה פשוט לא נכון גם עבורם. וזה בעיניי המסר שצריך לעבור, בשביל לעזור להם, זה לא בשביל לנפנף אותם. ואז איך מתווכים להם, או לאן מתווכים להם, במציאות שבה אני יודעת, קופת חולים מלאה, לא יודעת, רווחות, פשוט המקומות הציבוריים הרבה פעמים, באמת לא נותנים את המענה במהירות, אבל בסוף, אם לא היה חרבות ברזל לצורך העניין, זאת בדיוק אותה מציאות שהם היו בה גם קודם. היא לא באמת, בצער אני אומרת את זה, כן? וצריך לנסות להיעזר במשפחה אם יש, בעובדים סוציאליים ששייכים או משויכים לאותה רשות של אותו אדם. מה שלא נגיד ומה שלא נעשה, זה עדיין לא ישנה את העובדה שההגדרות שלנו למה מתאים או לא מתאים לנוער חרדה הם כאלה שצריכים להגיע אנשים שזה לא עכשיו חייהם, לא אנשי בריאות מתמודדי נפש בשגרה שלהם. אם כן, אנחנו חוטאים למטרה גם להם. ואני אומרת שוב, אין לנו את הפלייר שכותב את זה במשפטים ברורים ואחד חד ערכיים, הלוואי והיה. אבל יש משהו, יכול להיות שפספסתי את הדקות בהתחלה ודיברת על זה, אבל יש משהו בעצם באוכלוסייה שאנחנו כרגע עובדים איתה, שהיא מעבר לנועל חרדה, זה לא בהכרח בריאות נפש, אבל כן, יודעת, ברגע שהכל התערבב, וכל מה שקורה היום, אז בעצם הרבה דברים צפים, ואחרי שעושים סדר עם אותו מטפל, אז כמובן יש דברים של הדוגיות, יש דברים של הורות, אפשר להסתכל הרי בכל מיני משקפיים כמטפל וכאדם. זה לא באמת שאנחנו יכולים לנקות את ה... את החרדה או את המצב, או גם אני, אם היום תעביר אותי, זה אני, זה אותו אדם עבר, וקשה מאוד לנקות מה שייך לאדם. אז השאלה היא, בעצם, אני מבינה את ה-X מפגשים, והאם זה משהו שבאמת יכול לסייע לאותו אדם, של, לא יודעת, לעשות את ה... להוציא לשלב הבא, אני יכולה להבין, אבל השאלה אם אנחנו יכולים, מערכתית כמשאבים, אולי זה לא אלייך השאלה, אבל אני כרגע עד פה, לראות מי השותפים להמשך מעבר העובדים הסוציאליים הרשותיים, כי זה לא תמיד יושב דווקא על רווחה או עבודה סוציאלית, אלא מי השותפים הבאים, כלומר אם יש לא יודעת מה, אם יש מרכז טיפולי משפחתי, או עכשיו מרכז השחר, אני תופסת אותו כמרכז טיפולי לילדים ונוער, אבל יכול להיות, אז מן הסתם גם ילד עם בעיות שליטה עצמית, באופן טבעי הייתי מפנה לשם, אבל לפי מה שאת אומרת עכשיו, לא בהכרח, הבעיות שליטה עצמית היו לו כנראה גם לפני, וזו עבודה אולי אחרת, אני לא יודעת איך לדייק את השאלה, אבל זה מבלבל. אז אני אנסה לענות לך, כי קודם כל את צודקת, אמרתי גם קודם, מאותו מקום, זה לא כזה שחור ולבן, והרבה פעמים אנשים פונים, מסיבה שהיא כאילו מאוד עכשווית, ותוך כדי תנועה מה שנקרא, וכשנפתח הטיפול ומתחילים לדבר, צפים עוד דברים, ועולים עוד דברים שהם דברים היסטוריים, שהם עולים עכשיו מתוקף המציאות, וזה נורמלי, וזה קורה הרבה. ופה אני אומרת, פה בדיוק נכנס המטפל,
שאמור לעשות את הסדר ואת ה, מה שנקרא, את הלבחור ולהפריד שמחה בשמחה, ולהגדיר במה, למה יש מקום וזמן לקיים את הטיפול עכשיו, ומה לא יכול להיות חלק מהדבר. זאת אומרת, אבל זה כבר תסמכו על המטפלים שהם עושים את זה. כן, אני רק... רגע, שנייה, אני עונה לך, אוקיי? ובהתאם הם גם יחליטו אם כן או לא לבקש הערכה, ובהתאם לנסיבות יוחלט אם הערכה מאושרת או לא מאושרת. במקביל לשאלתך ברמה המערכתית, אז מכיוון שהמציאות הזאת היא באמת, היא קורית היום בכל המרחבים של מרכזי החוסן, אז נעשה עכשיו איזה מהלך, צריך להיות סבלניים, כי אין מה לעשות, הדברים האלה, יש להם דינמיקה של זמן שצריך לקחת בחשבון, אבל נעשה איזה מהלך שהמטרה שלו היא באמת לחבר בין מרכזי החוסן לקופות החולים בצורה יותר ישירה ומהירה, כדי שלמשל, אם מישהו מגיע לטיפול, היה 12 מפגשים או 24, ויש הבנה שהוא זקוק להמשך, ואת ההמשך הזה אפשר לקבל במסגרת השירות הציבורי, אז אפשר יהיה לעשות את המעבר הזה בצורה פשוטה ולהקל על הפונה, הוא יוכל להמשיך במסגרת של קופת חולים למשל. זאת אומרת, לשאלתך, אני אומרת, יש מחשבה איך אפשר עוד לייעל ולשפר את כל התהליך הזה, אבל האתגרים האלה כנראה ילוו אותנו כל הזמן, כי מלכתחילה, כשבא משרד הבריאות וביטוח לאומי ואומר לאנשים, כל מי שקצת קשה לו יכול, סליחה, אני לא מתכוונת להיות בוטה, כן? אבל יכול לקבל היום טיפול ללא עלות, אז מה שזה מייצר, ושמלכתחילה ביטוח לאומי ומשרד הבריאות לא הגדירו קריטריונים מאוד מאוד ברורים, אז זה מייצר את הכאוס הזה. כי אני אגיד, נועל חרדה לא המציאו אותו היום. הוא קיים בביטוח לאומי כבר הרבה שנים. ופעם, כשהמציאו אותו, אז ההגדרה הייתה מאוד ברורה. נועל חרדה הוא למי שהיה נוכח באירוע של פעולת איבה. נוכח, בעצמו. באירוע טרור. כן. זאת אומרת, הוא היה צריך... למשל, כשהיה בזמנו אוטובוסים, או אירועי טרור בכבישים, או קטיושות שנפלו, כן, או שנפלה לידם קטיושה והם ניצלו, אבל, ובכלל מה היה הרעיון? הרעיון היה, בכלל למה המציאו את זה בביטוח לאומי, או מאיפה נולדה היוזמה הזאת, שבעצם הבינו שביטוח לאומי יש לו בסופו של דבר את ההגדרה של נפגעי פעולות איבה, של אנשים שעוברים איזשהו תהליך של, כמו שבמשרד הביטחון יש חיילים שמוכרים ב-X אחוזי נכות לאור, לא משנה מה הם עברו, פיזית או נפשית, אז גם ביטוח לאומי אמרו, גם אנחנו יכולים להכיר באנשים שנפגעו על רקע של פעולות איבה, אבל זה לוקח זמן, פה במשרד הבריאות, גם בביטוח לאומי זה לוקח זמן, כל ההכרה והבדיקה וכל הדבר הזה. ואז הבינו שיש לפעמים איזשהו חלון הזדמנויות שאפשר למנוע PTSD, ובשביל, והזמן הזה הוא זמן יקר שאמור להיות בסמוך לאירוע. אז באו ביטוח לאומי ואמרו, בשביל זה נמציא את נועל חרדה. מה זאת אומרת? אנשים שהיו נוכחים באירוע כזה, יוכלו לפנות ולקבל עכשיו מיידית את הטיפול הנפשי, שאולי יעזור במניעה העתידית. בלי קשר למה יקרה בהמשך, כן יוקרו, לא יוקרו, מתי הם יוקרו, איך הם יוקרו, כבר עכשיו נקבל אותם ונוכל אולי למנוע PTSD. זה היה המקור. החלון זמן הזה מוגדר מבחינה, כמה הזמן החלון זמן הזה מוגדר מבחינת חודשים, שבועות, שסתאים כבר עוד, כדי להבין גם בנוכח למה שקורה עכשיו, כי יש טראומות מימין ומשמאל לכולם. יותר קל להגיד שיש, קודם כל אני לא רוצה להישמע, אני נזהרת מאוד בדברים שלי, כי זה עלול אולי להישמע כאילו אם יש מישהו, ואני אגיד את זה ככה, אם יש מישהו שעבר אירוע מסוים, קשה, ועברו יותר מ-30 יום מאז האירוע, אוקיי?
הסימנים הם סימני מצוקה קשים, ויש דרך להבחן את זה, אוקיי? אפשר יהיה להגיד אם הוא כבר מישהו שאפשר לשייך אותו למשבצת של מראה סימני PTSD, בוא נגיד. לפני שעובר חודש בכלל עוד לא מגדירים את זה. אבל גם אם עבר חודש, זה לא אומר שהוא לא יכול להחלים, שזה עכשיו לכל החיים. חשוב לי מאוד להיזהר בדברים, שאף אחד פה לא יחשוב, שאם עברנו 8 חודשים ומישהו עוד יש לו תסמינים קשים, זה אומר שהלך עליו. זה לא מה שאני מנסה להגיד. אני מנסה להסביר רגע מה היו המקורות של ההמצאה, של הדבר הזה שקוראים לו נוהל חרדה, ואיך בין מה שהמציאו למה שקורה היום, יש פער של, אני לא יודעת כמה, של אין סוף. כי כמו שאתם מבינים, היום מישהו יכול להגיע לנוהל חרדה מעצם העובדה שהוא פונה, בלבד. או מעצם העובדה שהוא לא פונה, אבל המציאות היום היא מקשה עליו, וזה לא כדי לזלזל באף אחד ושום דבר. אבל כדי להגיד כמה הדבר הזה היום הוא מאוד לא שחור ולבן, אלא שיא ה-82,000 גוונים של אפור. זה מה שמאפיין את המציאות הזאת, וזה מאתגר את כולנו, את המטפלים, אתכם, את כולנו. אין לי מה להגיד, אנחנו מנסים לעשות את המקסימום. זה המצב. אני רציתי לשאול, זה מתקשר להרבה דברים שענית כבר עכשיו, אבל לא קיבלתי עדיין את התשובה. במקרים, יש התמודדות נפש שהיא עוד לא מקבלת הכרה. גם אם יש שם התמודדות נפש, גם אם ראו כבר פסיכיאטר, לא היו אשפוזים, לא היו דברים. ואני מרגישה שבאיזשהו מקום אני אישית פוגשת את זה בעבודה לא מעט, את הפער הזה. בין אלה שזקוקים לטיפול והם באמת עכשיו עם כל המצב זה העלה את ההתמודדות שלהם והם לא מתפקדים, לבין זה שהם לא זכאים לשירות של בריאות הנפש בעצם, אבל הם לגמרי בריאות הנפש והם לא מתאימים אלינו. ומי אמור לעשות את התיווך הזה? זה גם לא עובד סוציאלי שאמור לעשות את זה. אני לא יודע, הרווחה לא אמורה לעשות את זה. ואני מוצאת את עצמי בכמה וכמה מקרים שלא ברור מי אמור לעשות את התפקיד הזה, ואני אגיד שאני חולקת עלייך על זה שאמרת מקודם, גם בבית שלהם הם היו צריכים להתמודד עם זה לבד. לא, אם יש לה בן אדם, אם יש לה אימא, ילדים, אבא נמצא רחוק, כל המבנה המשפחתי שלו השתנה, ואם הוא גדל בבית שהוא היה צריך לשרוד בו, אבל היה לו כבר איזושהי מערכת שהוא הצליח לבנות של הישרדות, תלשו אותו ממנה. אז זה לא חוכמה לתת רק לילד טיפול, ושהוא סובל מחרדות מטורפות בגלל המצב של ההתמודדות של האימא. אז אני שואלת כאילו, מה עושים במצב הזה? כאילו, מה עושים במצב הזה שבעצם אף אחד לא מטפל בדבר הזה, אבל הילדים כן מופנים לטיפול אצלנו בסוף. אז לא, אני קצת איבדתי אותך. לא הבנתי מי זה מי שלא מקבל טיפול. יש לי כמה דוגמאות של אימהות, שהן לגמרי בריאות הנפש, הן פשוט לא מוכרות. מה הכוונה הם לגמרי בריאות הנפש? שהיה מתאים להם לקבל סל שיקום. אוקיי. והן לא מוגדרות עם סל שיקום. אבל הן יכולות לפנות ולעבור תהליך, ולהתחיל לעבור... ברור שהן יכולות, אבל א', זה דבר מאוד מורכב, ב', הן לא מסוגלות לעשות את זה לבד, ובינתיים יש ילדים בתמונה שנפגעים והם תלושים מהחיים שלהם, אז הם נמצאים במצוקה אדירה, הרבה יותר משהם היו חווים אותה בבית, כשאבא נמצא, כאילו, זה איזה, ואני, יש לי כמה וכמה סיטואציות כאלה, והשאלה היא, מה מבחינתנו, מה העמדה שלנו, מי אמור לעשות את הדבר הזה? כי בסוף אנחנו, זה לא כמו שהם היו בבית, כי הילדים האלה לא מקבלים את אותה מערכת הישרדות שיש להם בבית. בגלל שזה לא כמו שהם היו בבית, אז הם מלכתחילה, היום מקבלים את האישור לקבל טיפול ללא עלות במסגרת נוהל חרדה. התחלנו מזה. הרי בסוף,
בדיוק בגלל מה שאני אומרת. לא מתאימים לנוהל חרדה, מטופל... אל תיכנסו לוויכוח אישי, כי זה... לא, אני לא נכנסת לוויכוח אישי, אני שואלת על הפער הזה. זה בכלל לא ויכוח, אני פשוט אומרת... זה גם לא ויכוח אישי, אני שואלת על הפער, כאילו אני מדברת עם זוכר העבודה שלי, אני מדברת על הפער שלנו במשאבים, בין זה שאני לא אמורה להפנות מתמודדי הנפש אלינו, וזה לא אמורה לסייע, ומצד שני, מי אמור, אז המקרה לא מטופל, ובעצם הילדים מופנים אלינו לטיפול, בזמן שכל הזמן מה שמתרגר את המערכת ממשיך להפעיל אותה. כאילו, האמא ממשיכה להיות בחרדות מטורפות ובחוסר איזון. אז והילדים... קודם כל, אני לא יודעת, אז קודם כל, את יודעת, אז אני עוד פעם אומרת, אני לא, אמא, בעצמה. את שוב מתייחסת למשהו ספציפי, אני לוקחת את זה למקום של מה קורה, מה מבחינתנו, מה העמדה שלנו, במצבים שהם לא, כאילו שהם נופלים בין הכיסאות והם בין לבין. אז אני לא בטוחה שזה בין הכיסאות מה שאת מתארת. אני אומרת שוב פעם, אנחנו לא נקבל אנשים שהם אנשים שהם מלכתחילה אנשי בריאות הנפש, הארדקור. אם זאת אימא שעוד לפני 7 באוקטובר הייתה מאובחנת ומטופלת פסיכיאטרית והייתה חלק ממערך בריאות הנפש והיא מוכרת שם והיא הייתה חלק ממנו ועכשיו היא פונה אלינו, אז אני לא מוצאת בזה הרבה ערך בשבילה, אוקיי? אבל אם זאת מישהי שלאור המציאות שקרתה היא חווה קושי מאוד גדול וחרדות ומה שנקרא מתפרקת, היא לגמרי יכולה לפנות אלינו. ואם המטפל יחשוב שאחרי 12 מפגשים היא צריכה להמשיך את הטיפול בקהילה, כי מה לעשות, הוא לא יכול יותר מ... לא משנה, אז בי, 24 מפגשים. אין טיפול בקהילה, זה בדיוק הנקודה. אז אני אומרת, שאלה היא מה הוא... שוב פעם, אני לא... לאן הם אמורים להיות מופנים? אז הם אמורים להיות מופנים לבריאות הציבור, מה שנקרא, לקופת חולים, אוקיי? ואם לא, והם יכולים גם לתבוע, שוב פעם, כל מקרה לגופו, אבל מי שסיים את ה-24 מפגשים, והוא נפגע מהמציאות הנוכחית, כן? הוא יכול לפנות לביטוח לאומי כנפגע פעולות איבה. ביטוח לאומי ייקח עליו אחריות, ויפנה לו את מי שצריך כדי שיטפלו, ויש תהליך מסוים שאפשר לתבוע לביטוח לאומי. כמו שאמרתי קודם, בסוף... ברור שיש תהליך, השאלה אם לבן אדם שהוא... אני מציעה שנעצור כאן, כי... כן. אנחנו כבר חוצים את גבולות הזמן שלנו, ואם יש דברים שנשארו בסימני שאלה, אז אני מציעה שתעבירו אותם בכתב אליי או אל דורית. אנחנו נשתדל לתת מענים, כשאנחנו יודעים שאין לנו מענים להכל. אנחנו בהחלט מוגבלים. אנחנו משתדלים להגיע לרוב, אנחנו לא יכולים להגיע לכולם, ולא נוכל לתת מענים לכולם. אז עידית, אני רוצה מאוד מאוד להודות, אבל אני רק אגיד שבאמת אם יש כאלה סיטואציות שאתם מרגישים שיש מה לעשות וזה פשוט צריך להגיע למקום הנכון, אז תנסו לפנות עם הדבר לחווה ודורית והם ישתפו אותי ואני אעזור לכם, אני אעזור לחשוב לפחות. אני לא אומרת שיהיה לי פתרון להכל, אבל אני אעזור לחשוב. אני אשמח להוסיף רק משפט אחד, שכאילו אני שומעת, חווה, אפשר להוסיף משפט אחד שאני הרבה שומעת אותו מהשטח, שהרבה אומרים שכאילו עדיף את ה-12 טיפולים האלה לעומת שום דבר, כאילו, זה רק המשפט. אז זהו. זה לפעמים נכון ולפעמים לא נכון. זה המשפט חזרה. מסכימה. תודה רבה. עידית, תודה רבה. שמחה. תודה רבה. ביי ביי. תודה רבה. בבקשה. אנחנו לא נאריך, למרות שיהיו לנו עוד כמה דברים, אני... דורית, אם זה בסדר, אנחנו לא רוצים נסיים פה. אנחנו נסיים. דברים חשובים, אנחנו נודיע לכם בקבוצות. שיהיה שבוע טוב לכולם. שבוע טוב. תודה. מאחר ואני הקלטתי, אני אעביר לחווה. נהדר, תודה. אני הייתי מקוטעת בגלל בעיות אינטרנט. אין חשמל, אין כבל.